כשבני ישראל יצאו ממצרים אל המדבר, אלוקים הגן עליהם באמצעות סוכות עננים. ובשביל לזכור את הנס המופלא הזה, אנו נוהגים כבר למעלה מ-3,300 שנה לגור בסוכה במשך שבוע ימים, החל מט"ו בתשרי. אבל קודם, צריך לבנות אותה. את הסוכה בונים תחת כיפת השמיים. צריכים שיהיו לה לפחות 3 דפנות. עליה להיות יציבות גם כשיש רוח. לסוכה אין גג, אלא סכך. שכבה צפופה ממין הצומח, קנים, ענפים וכדומה. רק בתנאי שתלשנו אותה מהאדמה. כמה סכך צריך לשים? מספיק כדי שיהיה יותר צל בסוכה מאשר אור שמש. חשוב לדעת, לא קושרים את הסכך באזיקונים או בחוט מתכת לסוכה. אפשר לקשור בחוט אם הוא ממין הצומח. זהו, הסוכה שלנו מוכנה. בסוכה אנחנו עושים את כל הפעולות היומיומיות. אוכלים, שותים, משחקים, מדברים, קוראים ולומדים. בעצם עוברים לגור בה 7 ימים. כשאוכלים לחם בסוכה או מאכל מחמשת מיני דגן, וכן בקידוש והבדלה, צריכים לברך ברכה מיוחדת נוספת חוץ מהברכה הרגילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא מיני מזונות. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לשב בסוכה. אמן. יש עוד מצווה שצריכים לקיים בסוכה ובחג הסוכות בכלל. מצוות השמחה. בסוכות מצווה לשמוח ולשמח. ההלכה מבקשת שנשמח את האישה והילדים במתנה לכבוד החג. חג סוכות שמח.